היי אהובה, איזה כיף שהצטרפת אליי לשיעור טוורקינג אונליין מתוך קורס הדגל שלנו, נועזות בדיגיטל. יש גם קורס פיזי שמתקיים באקדמיה, אז בעצם השיעור הוא חלק מסדרה של שיעורים בתוך הקורס הדיגיטלי שמדבר על טכניקת אגן וגם סקסי דנס. כל מטרתם של השיעורים זה בעצם לחבר אותך לאגן שלך, לחבר אותך לעוצמות שלך כאישה, להרגיש משוחררת, להרגיש סקסית, להרגיש נשית ולעוף על עצמך כדי לשחרר כמה שיותר אנרגיות ולהרגיש חופשייה ואוהבת ומתרגשת מהגוף שלך. כולי תקווה שתפיקי את הכי טוב מהשיעור הזה ואולי אפילו תרצי עוד. כל שאלה את כמובן מוזמנת לפנות אליי בפרטי. שימי עלייך איזשהו משהו נוח או סקסי ויאללה בואי נתרגל, ניפגש שם. בהצלחה!